התנערים מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד, בנישאי בית הלחמי, קרובה אל נפשי גאלה. אומר הזוהר הקדוש, התנערים מעפר קומי, כי הדן תרנגולתה, כמו התרנגולת הזאת. מה זה? הייתה תרנגולת, בן אדם אחד, היה לו כל מיני סוגים של תרנגולים, חומים ואדומים וכל מיני צבעים, עם גרביים, תרנגולת עם גרביים, תרנגולת עם קרבולת, תרנגולת בלי קרבולת, תרנגולת סינית, יש כל מיני תרנגולים, מלא סוגים, מלא. תרנגולת עם נעליים, תרנגולת עם סקטים, תרנגולת עם גרביים, עם מגפיים, חתול במגפיים, לא משנה. אבל הוא חיפש תרנגולת לבנה ולא מצא. עד שהוא מצא אחת, וואו, איך הוא שמח, איזה בוהקת, איזה תרנגולת מבריק, ברק, לבן, בוהק. יום אחד, הוא ככה נהנה להסתכל על האוסף של התרנגולים שלו, ופתאום רואה את התרנגול הלבן. אוי לא, מה הוא עושה? רואה את התרנגול הלבן הבוהק שלו שוכב בחול, ועושה מקלחת חול. ראיתם את התרנגול פעם שוכב על הצד ועושה ככה? כל החול עליו. וואו, כל התרנגול נהיה לו אבק. יו, איזה קריזה קיבל בעל הבית. עכשיו הוא אומר, אני חייב לנקות אותו. אני הולך לנקות אותו. בא בעל הבית, תפס את התרנגול כמו בכפרות מהרגליים. דפוק. הנשמה שלו תצא. הנשמה שלו תצא עוד לפני שהוא יהיה נקי. שמעתם? הנשמה שלו תצא עוד לפני שהוא יהיה נקי. למה? אם אתה תנסה לנקות את התרנגול עם מכות, הוא ימות, לא יצא לו החול. אבל, אומר הזוהר, כאשר התרנגול פתאום יחליט בעצמו להתנקות, אתם יודעים איך התרנגול נראה שהוא רוצה להתנקות? ראיתם פעם? תרנגול יש לו נוצות, אחד פילי הבורא. נוצות הן אחת על גבי השנייה, אחת מעל השנייה, כמו רעפים. אחת מעל השנייה, אחת מעל השנייה, כמו קסקסים של דג. כשתרנגול רוצה להתנקות, פתאום תראו אותו עושה ככה. הוא מתנפח, תראה כל הנוצות מקבלים רווח כזה, ראיתם פעם? פתאום הוא עושה ככה. אם הוא עושה אחד כזה ואתה נמצא לידו, הוא מוציא לך את העיניים עם החול. אתה אומר לו, איזה כמות של חול עפה. זה כמו התזת חול, אפשר לכתוב על זכוכית עם זה. פתאום אתה רואה את הנוצות ככה. כל הנוצות פתאום חוזרות. איזה לבן. התנערי מעפר קום, היא אומר, כשכולם עם ישראל, תדעו לכם, אם אני ארביץ לכם, אתם לא תתנקו. כשאתה תחליט, אומרת הגמרא, טובה מרדות אחת בליבו של אדם, בלב שלך תמרוד במעשים הרעים שלך, יותר מכל המוסרים שבעולם. אתה תמרוד בעצמך, אתה תחליט שאתה לא בסדר, אתה תחליט לראות איפה טעית, אתה תחליט מאיכן להתחיל לעלות למעלה, למיכל פום להתנער. כשאתה תתנער, התנערי מאפר קומי, מה? לבשי בגדי תפארתך עמי. מה אתה לובש לי נאוטיקה? מה אתה לובש לי זרה, עבודה זרה? מה אתה לובש לי אתומי המפגר? תבשי בגדי תפארתך עמי, תתלבש כמו יהודי. על יד! מה עומד בפתח? בנישאי בית הלחמי. רק תחזור בתשובה, אני מגיע. משיח מחכה. אבל בשביל מי הוא יבוא? תגידו לי אתם. אומר האור החיים הקדוש, משיח לא רוצה לגאול עם בטלנים מן התורה. שמעתם מילים של האור החיים? יבוא משיח, פתאום יראה תאו. בואי נה, כתבו בוואטסאפ שהמשיח בדרך. אני המשיח. וואי אני. וואלה, כתבו עליך בוואטסאפ. איזה גדול אתה. תגיד, אני רואה שזה יבוא משיח. תסתכל על חרבטים כאלה, תגיד, מה אני עושה פה? מה אני גלת המשוגע הזה? מה עשינו שוגעים האלה? מה אני אתעסק איתם? משיח גואל אנשים שיושבים ועוסקים בתורה. אנשים שמכירים את הערך שלהם. אלו, תתחיל להתרומם, תתרומם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. תתחיל כבר להתגאות שאתה יהודי. רבותיי, למה זה הפך להיות בושה להיות יהודי? לא מבין. למה יהודי מתבייש ביהדות שלו?